ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב להצלחת חיים שמשון בן סימה, השם יזכה אותו לחוכמה רבה, שיצליח לשלם את כל החובות שלו, וברכה לשפעריו בעסקי המסחר. רפואה שלמה להם אסתר בת יעל רחן, תודה מיוחדת לתמיר ליברמן ולכל העוזרים עמו בארגון ההרצאה. לאלוהי נשמע תורה יקרים, אבי מורי, יחיא זכריה בן עווד, ואמי אורתי, רומיה בן צלם, מנוחתם עדן. ביעס משה נחש נחושת וישימהו על הנס, והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. הנה טבעו בתכונת מזגו של הנחש, בזה שכולו ארס ולענה. שמועתו מצומצמת, לשונו ארוכה מאוד. כמו שאמרו זכרונם לברכה על הפסוק, איש לשון בליקון בארץ, זה הנחש. פיו פתוח בחוש מיעתו לקוי, בחסר הוא לגמרי את כוח קליטת הרשמים דרך אוזניו, ובגלל זה פגום הוא, וכמעט בלתי קיים אצלו כוח המחשבה והשיקול. לכן לא נשא ונתן איתו הקדוש ברוך הוא כלל וכלל, כמו שעשה עם אדם וחווה. אמר הקדוש ברוך הוא, נחש רשע זה בעל תשובות. אם אומר אני לא, עכשיו הוא אומר לי, אתה ציווית אותם ואני ציוויתי אותם, מפני מה הניחו ציוויך והלכו להם אחר ציווי? אלא קפץ עליו ופסק את דינו. אז הקדוש ברוך הוא החליט שהוא לא נכנס במסע ומתן בכלל עם הנחש, כי הוא בעל תשובות, ולכן כנס אותו והעניש אותו הקדוש ברוך הוא במקום התורפה, והלקהו במקור הזוהמה, וזהו פיו של הנחש ולשונו. כמו שכתוב באבות דרבי נתן, 10 קללות נתקלל הנחש, והראשונה שבהם שנסתם פיו. הרשע הזה הוא אדוק ודבוק בזוהמת רשעתו אפילו לעת זקנתו. כמו שאמר רשי זכרונו וברכה על הפסוק, חמת למו כדמות חמת נחש, כמו פתן חרש אשר יעתם אוזנו, אשר לא ישמע לכל מלחשים, חובר חברים מחוקם. הנחש כשהוא מזכין נעשה חרש באוזנו אחת, ואותם אוזן השנייה בעפר, שלא ישמע את הלחש כשהחבר משביעו שלא יזיק. כל כך משתרש הוא הנחש בחטאו ותומעתו, מקיף את עצמו באמצעי הגנה שלא תגיע אליו חלילה השפעת הטוב על ידי כוח השמיעה, שלא יחדור לתוכו איזה זיק של טוב שימנע אותו משרירותו מדרכו להזיק. לכן אמרו חכמים זכרונם וברכה שכל בעלי מומין מתרפאים בעולם הבא והנחש אינו מתרפא, שנאמר ארור אתה מכל הבהמה. מה זה שכתוב מכל? שהכל מתרפאין והוא אינו מתרפא.
עשיית הרע זה כל חיותו ומהותו של הנחש. הוא אוחז בכל מיני אמצעים לא להינתק ממידה זו, אפילו בעומדו על פתח של גיהנום. כמו שאמרו זיכרונם לברכה בעירובין יוטט, רשעים אפילו על פתחו של גיהנום אינם חוזרים. היינו, בשום אופן אי אפשר להם להשתחרר מהרע, מהקליפה שנעשתה לדם מדמו ובשר מבשרו. ואין מה לברר ולהציל, כי הוא והרשעות נעשו כאחד. ואין תקנתו אלא כליון ודיראון גמור ללא שריד ושארית. וכן כתב רבנו יונה זיכרונו לברכה בשערי תשובה, ודע כי נפש הרשע אשר כל תאוותה לחפצי הגוף בחייו ונפרדת מעבודת הבורא ונבדלת משורשיה, תרד במותו למטה לארץ אל מקום תאוותה. אז הנפש לרשע, שהיא מתאווה כל החיים שלה לחפצי הגוף, לגשמיות, והיא נפרדת מעבודת הבורא ונבדלת משורשיה, במקום שתתעסק במה שהיא נבראה בשבילו, ענייני הנשמה והרוחניות, משם היא נפרדת ונבדלת, אז יהיה תולדתה כטבע העפר לרדת ולא לעלות. מה יוולד בה? כמו טבע עפר, שעפר דרכו לרדת ולא לעלות, כי החומר הוא גשמי והוא יורד למטה והרוחני עולה למעלה. אז הרשע ירד למטה, ולכן נפסק דינו של הנחש להיות נחרט ונשמד מן העולם הנצחי, כי סתימת אוזנו ושרבוב לשונו גרמה מיטה לו ולכל העולם כולו. מי שאחראי למיטת כל האנושות זה הנחש. זה כלל ידוע במדעי הטבע, שמי שעבר אחד או חוש אחד שבו מפותח יתר על המידה, יש לשער השערה נאמנה שזה על חשבון עבריו או חושיו האחרים, שהם מתקפחים בגלל עבר זה שנוטל את חלקו וחלק חבריו. אותו הכלל גם לשלילה, שהלשון משתרבבת לדבר גבוהות וגדולות, להפיח כזבים, רעל ודיבה, אז מתמעט אצל אדם כזה כוח השמיעה, כוח ריכוז המחשבה לקלוט שמועה טובה של אמת ותוכחת מוסר. עקב שטף הגלים הזדוניים של הדיבור המחלה ומערער את יסודות האמונה והעידון האנושי, עריכות הלשון מתחזק ומתגבר עם טמטום המחשבה נגרם על ידי איתום השמיעה. אז זאת אומרת, כשהלשון משתרבבת לדבר גבוהות וגדולות ולהפיח כזבים, רעל ודיבה, כמו שנעשה הערב, שנשלחו אס-אמסים לאנשים שההרצאה בוטלה כדי שלא יגיעו, ואצל אנשים אלה כוח השמיעה וכוח ריכוז המחשבה לקלוט שמועה טובה של אמת ותוכחת מוסר לא קיים, באשר הם אנשים רעים ומושחתים ממהותם, ופשוט הם מקצרים את ימיהם, כי כתוב בתורה כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, ואם לא מקצרים את חייהם של אלה שמונעים תורה, אז בעקב שטף הגלים הזדונים של הדיבור המחלה ומערער את יסודות האמונה והעידון האנושי, עריכות הלשון מתחזק ומתגבר עם טמטום המחשבה הנגרם על ידי איתום השמיעה. ויש להם דין של נחשים.
ומה יקרו דברי בעל חובת הלבבות? ואתה בני, ישמחה אלוהים מאשר ישמעו ויאזינו, יאזינו ויחשבו, ויחשבו וידעו, וידעו ויעשו. שער הפרישות, פרק זן. וזה אומר שכוח השמיעה הוא המבוא אל ההאזנה והמחשבה, וכן הוא מעורר. ושים תמורת רוב דבריך אורך מחשבתך. אז כנגד רוב דברים צריך אריכות במחשבה, אבל אורך הדיבור והפטפוטים הבטלים, וכל שכן האסורים והרעים, ממעטים את המחשבה ומטמטמים את השמיעה. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות נחש נחושת, והביט אל נחש הנחושת וחי, שזה יהיה רפואה לכל בעלי הלשון לישראל שבמדבר, שהם שרבבו את הלשון ודיברו ארוכות ותלונות באדוני ובמשה עבדו, התעוננו וכוננו במקום שהיה להם לשמוח על כל הטוב שהכין להם הקדוש ברוך הוא, את המן ואת הענן, שגם אומות העולם נשתוממו מרוב טוב וכבוד שהשפיע השם יתברך לעמו הנבחר. הערכת הדיבור שירבו בלשון מעט ועמעם את כוח מחשבתם, פרחה מהם ההתבוננות האמיתית ונסתלק מהם כוח השמיעה, שמיעת כל האמת הנצחית. בעלו כתוב, שמעו ותחי נפשכם, שכל חיות הנפש תלויה בשמיעה, וזהו העבר הכי משובח באדם. ומה הייתה צריכה להיות רפואתם? ההבטה, הראייה והשמיעה מרוכזת, ההתבוננות ולימוד המוסר מן הנחש הקדמוני, שהנחש הוא סמל שירבו בלשון והארס עד כדי טמטום השמיעה. ובהבטה המרוכזת הזאת, שיסתכלו על נחש הנחושת, ישובו וירפה להם, ככתוב, והביט אל נחש הנחושת וחי. נמצא שעל ידי שמיעה וראייה מרוכזת באים לידי התעוררות והתבוננות המחשבה, ומתוך מחשבה לידי הכרת הנס והאמונה, ובמקום האמונה שם מוצאים את הענווה ואת השלווה. ואכן, מה נכבד העבר הזה, האוזן, היא פתוחה לשמוע דברי תוכחת חיים, וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, זבח ומנחה לא חפצת, אוזניים קרית לי, עולה וחטאה לא שאלת. קריאת האוזניים היא אומנות נפלאה, פיתוח כוח השמיעה והקבלה לקבל את הדברים הוא היסוד להכרת האלוהות. כמו שאמר הפסוק, עטו אוזניכם אליי, שמעו תחי נפשכם. איש בעל נפש וחכם המטה אוזנו והמרכז את מחשבתו, הוא מסוגל לשאת דיברותיו בענייני הנצחיות, וכל דבריו נובעים ממקור השתיקה והתשוקה האלוהית, כי השתיקה היא שמזכה לפעמים את האדם דווקא לעריכת דברים קדושים ונשגבים. אז פה מלמדים אותנו סוד גדול. איש שהוא בעל נפש והוא חכם, זה אדם שמטה אוזנו ומרכז את מחשבתו. אדם זה מסוגל לשאת דיברות בענייני הנצחיות. תראו, בדרך כלל כשבא חכם לדבר דברי תורה, אם יש שם אברכים או יש שם רבנים, את
תשימו לב, בדרך כלל הם משתדלים לא לשמוע אותו. שלא יחשב חלילה שמקשיבים למישהו. כי הם עסוקים בספר, הם דואגים לפתוח איזה ספר ולעיין. לבזות את המדבר, את החכם או הדרשן, ולא להתייחס אליו, כאילו הם בשלהם, הם למעלה, מה הוא יכול כבר לחדש? אבל כתוב כאן שאיש בעל נפש וחכם, המתה אוזנו והמרכז את מחשבתו, הוא מסוגל לשאת דיברותיו בענייני נצחיות. והיה אם שמוע תשמעו, המדרש אומר, מי שפותח אוזנו לשמוע דברי תורה של אחרים, ישמעו את דבריו. מי שלא פותח את אוזנו לשמוע דברי אחרים, לא ישמעו את דבריו. זאת אומרת, זה עניין סגולי. זה לא רק אם אדם יודע לדבר או לא יודע לדבר. לשמוע את דבריו זה לא להזין לשיחה, אלא שהיא תופנם אצלהם. ושהיא תהפוך להיות שיחה שתביא את האדם לנצחיות. וכל דבריו של אדם זה נובעים ממקור השתיקה ומן התשוקה האלוהית, כי השתיקה היא שמזכה לפעמים את האדם דווקא לעריכת דברים קדושים ונשגבים. המחבר כותב שהוא זוכר פעם בימי עלומיו, הוא נסע בשליחות של הגאון רבי אברהם יפין, זכר צדיק לברכה, לעיר ברנוביץ'. והרב המריץ בו, והוא נסע ברכבת המהירה, דבר שנחשב בימים ההם למותרות ובזבוז. אלא שבגלל נחיצות הדבר הוא נאלץ לנסוע ברכבת זו, ונזדמן לו לראות דבר פלא, תגלית חדשה של הזמן ההוא, אוזניות שהיו קורחים על האוזניים כדי לקלוט את החדשות והמנגינות מגלי הרדיו. והנה אחד משרי המלוכה ישב לו בפינה, כולו ריכוז והשקט, על אוזניו כרוכות אוזניות. וכשהיו פונים אליו בשאלה, לא נענו כלל. עד שהיה נדמה לכל שהוא חירש, לא יפתח פיו, וכשותה מטומטם. לאמיתו של דבר, הייתה לו הרשות לחשוב ולהביט מגבוה על כל בני לווייתו, שהם כחמורים הסתובבו לארבע עמותיהם, ולא ישמעו ולא יבינו מכל הפלאות והנשגבות המתרחשות בעולם, ורק הוא שמצויד בכלי השמיעה באוזניות, הוא שומע את גלי הרדיו, הוא האדם המטייל בשמיעתו ומחשבתו ברחבי העולם, הוא מלא תענוגים מקולות ערבים שמגיעים לאוזנם ממרחקים מקצה הארץ. בעצם שתיקתו בשעה שהוא מקשיב, זה גבורותיו וזה דיבורו. איזה דוגמה נפלאה. אם היינו מרוכזים בלימוד התורה כך, כאילו יש לנו אוזניות באמצע קונצרט, או כמו שמקשיבים לחדשות, וואי וואי וואי, איזה מעלות רוחניות היה משיג אדם. וגם אם היו מדברים איתו, לא היה שומע. כי הוא עכשיו נמצא ברחבי הקוסמוס, בעולמות העליונים השמימיים, ומטייל עם התנאים הקדושים, ועם הרמב״ם ורשי, מה יש לו לדבר עם אנשים בסביבה? מה יש לו לחדש לו? אבל לאמיתו של דבר, כמו שאמרנו, הייתה לו הרשות לחשוב ולהביט מגבוה על כל בני הלוויה שלו. כי הוא ידע שהוא מטייל ברחבי העולם, והם טיילים פה בקרון לידו. רק עושים תנועות וככה. כדוגמת אותו השר המצויד באוזניות הרדיו, אדם שהוא מוסרי ברמה גבוהה,
ביחס לבני לוויה וסביבה. אדם שהוא בעל מחשבה, הוא השותק, הוא השקוע בעולמות הנצח, והוא נקרא מדבר. והוא ראוי לתואר העילאי הניתן לבן אדם, בתור יצירה אלוהית עילאית ביותר, שבשם מדבר יכונה. שמיעתו ושתיקתו הן דיבורו. טסו האדם עולמות תמירים ונשגבים מבינתנו. מטיילו בין מלאכים וקדושי עליון. סופג על נפשו את זמרת השם ורואה נפלאות וחדשות עד כלות הנפש. ומי ידמה לאיש השותק הזה הרואה ונוחל שתי עולמות. ומה מאלפים וקולעים את דברי חכמים זיכרונם לברכה. הגיליונין וספרי המינין אין מצילים אותם מפני הדלקה. ופרש רשי זיכרונו לברכה, הרי הם כקלפים חדשים שלא נכתבו מעולם. זאת אומרת כמו קלף שלא כתוב עליו כלום. והנה כמה וכמה מגיליונות ספרי השטות וספרות ההבל והעיתונים, פטפוטי דברים בעלמה שנכתבו מאלו משתגעים, השורפים את נפשותיהם בשלהבת זרות, ולבסוף מתגלים בכל כיעוריהם ואפסותם, בכל כתיבתם וספריותם כקלפים חלקים ריקים שלא נכתב מעולם, כי אין דיבורם מהנשמה הטהורה שהציל לנו השם יתברך, אלא מהנפש הבהמית נעדר את צלם האלוהים. אוי ואבוי להם לאנשים כאלו שלא יודעים להשתמש בחמדה יקרה זו ששמה שמיעה מרוכזת ושתיקה שמדברת רוממות ונשגבות. והשבוע מת ונשרף סופר טיפש ואביל שביקש להיכתב כחסר דת במקום יהודי. מלחמה שנים בבית משפט שכתבו שהוא חסר דת. היה צריך לבקש שיודיעו עליו שהוא בהמה. אבל זה היה מעלה בשבילו. כי בהמה נוצרה לבהמה. באדם שלא רוצה את דרגתו הוא פחות מבהמה. הוא אפילו לא אבן דומם. הוא גורנישט מתגורנישט. זבל ודומן באדמה. זה ההספט שלי בשבילו. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש, מחשבתו של ברנש זה הנשמה. המחשבה של אדם זו הנשמה. המחשבה והדיבור זהו התפארת והמגמה של כל הבריאה. והמתה אוזן לדפיקת ליבו, הוא ממילא ירגיש ויבין. אתם יודעים, פעם היה איזה נושא שהחפץ חיים דיבר בו מאוד מאוד מאוד, והרבה מאוד מרבני ישראל באותה העת לא הסכימו איתו. ופעם אחת הם שאלו אותו, איפה זה כתוב? איפה זה כתוב מה שאתה אומר? אז הוא פתח להם את המעיל ואמר, פה זה כתוב. והצביע על הלב שלו. פה זה כתוב. יש דברים שלא צריך שיהיה כתוב. הלב אומר שזה ככה. הסברה מחייבת. יש ארבעה טורים. יש מציאות שלפעמים צריך את הטור החמישי. זאת אומרת, אדם צריך להבין, מי שמטה אוזן לדפיקת ליבו, הוא ממילא ירגיש ויבין. וכל מעשה שטן, הוא היצר הרע, הוא הנחש המאתם אוזנו מלשמוע ומלקבל דברי חוכמה, שבני אדם לא ישמעו ולא יבינו. זה עובד עליהם הנחש. רק פיהם ידבר גבוהה,
וכל אדם מוסרי צריך לפחד תמיד שלא ייקשל ולא ייפול בזוהמת הנחש רחמנא ליצלן. את זה יכולים להשיג רק על ידי פיתוח השמיעה ופיתוח הדעת, לדעת מה שלמעלה ממך. מה שלמעלה זה ממך, תדע לך, כל מה שיהיה למעלה וכל מה שיורד עליך מלמעלה זה הכל ממך, תדע לך, אל תבוא בטענות לאף אחד, הכל זה ממך. ואם אדם יעשה כן, יקוים בו אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין, וכמו שאמר חובת הלבבות, ושים תמורת רוב דבריך אורך מחשבתך. אז אנחנו צריכים להבין, כנגד ריבוי דברים צריך אריכות במחשבה, לא להיות נבהל להשיב ולא פולט ולא מדבר בלי הבנה, בלי תשומת לב, בלי אחריות. אדם צריך לדעת מה מעשיו, האם הוא משמש את הנחש או שהוא בעצמו נחש. אבל ברור שמישהו בעל הלשון צריכים להתרחק ממנו, כי הוא הפיל את כל העולם בעונש מיתה. וכידוע לכם שמי שמדבר לשון הרע אז הוא יותר גרוע משופך דמים, עובד עבודה זרה ומגלה עריות. לשון מדברת גדולות, והרגיל בלשון הרע אין לו חלק לעולם הבא. במזה תלמיד חכם אין תרופה למכתו, והוא נקרא אפיקורוס, מגלה דברים שלא כהלכה, ואין לו חלק לעולם הבא, כמו שפסק הרב עובדיה יוסף ביביע עומר. אז לכן כל אלה שניסו למנוע את ההרצאה הערב על ידי שליחת אס-אמסים, לומר שההרצאה נתבטלה, קיצרו את ימיהם, כי התורה היא אורך ימים, והמבטל אותה מתקצרים ימיו. למי שיש שאלות, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, תן לו בבקשה מיקרופון. הרב, יש לי שאלה בקשר לשעון קיץ שמעריכים אותו. כן. זה ישפיע עלינו בצומות ושל כיפור, והשאלה שזה כאילו נוכל לצום או שזה על כלל ישראל אני שואל. אתה צריך להתרגל לצום תענית 40, אז יהיה לך קל בצומות היחידים. מה זה לצום עוד שעה? מה קרה? זה אותו דבר, אתה חושב שאתה צם יותר, אתה צם בדיוק אותו דבר. כן. זה רק נראה שזה יוצא יותר מאוחר, אבל זה בעצם אותו זמן, כי זה מתחיל יותר. זה לא משפיע עלינו בכלל. מה משפיע? שום דבר. התפילות, השעות משתנות, כאילו יותר מוקדם. שום דבר, מה זה משנה? מתי שמגיע הנץ צריך להתפלל. הרב, עוד שאלה, רציתי לשאול אם הרב יכול לברך אותי לזיווג, אני כבר בן 40 פלוס ועוד לא מצאתי את הזיווג. אתה מוכן ללמוד שעתיים כל יום תורה בתענית דיבור במשך 3 חודשים רצוף? בעזרת השם כן. מה השם שלך? דוד חי בן ירושה. דוד חי בן ירושה. השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה. אמן. תודה רבה. תהיה בריא. כן. שאלה נוספת. כן, תן לו. שלום הרב. וברכה. קודם כל רציתי להגיד לרב שאני מאוד אוהב אותו. תודה מותק. והשאלה שלי, כן, היא בקשר לרב עובדיה, שיבדל לחיים ארוכים. אמן. הרב אמר, כאילו, אז לפני הבחירות, ש
בני ביתו, כאילו אנשים שאצל הרב עובדיה, בעצם לא מספרים לו את האמת. נכון. ואז בעצם, איך הרב לא יודע את האמת, אם הרב עובדיה קודש קודשים ויש לו רוח הקודש? אם לא, אין לו רוח הקודש, ואם לא מודיעים לו, אז הוא לא יודע, ולצערנו הוא גם לא שומע. לא הבנתי. מה, אין לרב עובדיה, כאילו... אין רוח הקודש. אם היה לו רוח הקודש, הוא יודע בדיוק מה עשו לי, והיה יודע בדיוק מה צריך לעשות בשביל שאני אגיע אליו, והיה מצליח לסדר את הכל. אבל שלוש פעמים הוא ביקש לדבר איתי, ואמרו לו שאני אומר בטלפון שאני עסוק ואין לי זמן. מה, והגיוני שאין לרב עובדיה רוח הקודש? אין לו ואין לאף אחד רוח הקודש. אז איך יודעים דברים, כאילו? איזה דברים? סיפורים, יודע. איזה סיפורים? מה, מה שמספרים ברחוב? אני יודע. אז מי יודע אם אתה לא יודע? יש מלא סיפורים. סיפורים אין בעיה לספר. יש סיפורי סיפורים, יש ספרים של סיפורים, יש הכל. מה הבעיה? אין רוח הקודש. טוב, תודה. ואני רוצה להגיד לך יותר מזה. בפרשה השבוע למדנו על קורח ועדתו. וכתוב על קורח שהיה לו רוח הקודש. ובסוף מי יטעה אותו? רוח הקודש. אז שתדע שעם רוח הקודש גם אפשר לטעות. גם אם היה רוח הקודש אפשר לטעות. וקורח היה יותר גדול מכל הרבנים שאחריו. ואף על פי כן, טעה. איך אלישע הנביא היה לו גחזי והוא היה נביא והוא לא ידע שגחזי עושה מעשים פסולים? איך יצחק אבינו לא ידע ממעשיו של עשיו והוא היה נביא? מה אתה אומר? הבנתי. הבנת? כשהשם לא רוצה שידע מישהו משהו, הוא יכול להיות בדרגה הכי גבוהה. איך משה רבנו כשאמר לו הקדוש ברוך הוא דיברתם אל הסלע והוא נביא גדול, טעה ולא דיבר ונענש? אתה מבין או לא מבין? מבין. אתה מתחיל להבין, יופי. אני יכול לבקש מהרב ברכה? בשמחה. אח של אמא שלי, גילו לו בבטן את המחלה הארורה. כן. ו... עכשיו יש לו גם גרורות לראש וזה בלגן קצת. הרב יכול לברך אותו? הוא שומר תורה ומצוות. עכשיו הוא התחיל לשמור שבת. התחיל זה לא מספיק. זה כבר מאוחר. צריך לחזור בתשובה שלמה מהר. תגיד לו אם הוא רוצה לחיות, חבל על הזמן, כי המחלות האלה הם לא מאריכות ימים. אז צריך להספיק. הבנת? זה אחד. שתיים, אם אתה רוצה לעזור לו, תקבל על עצמך יותר לא להסתפר ככה. כי זה להשחית את פאות הראש. אתה מבין? זה אסור. רק מספר שלוש מהמפרץ עד גובה האוזן. כל השאר אתה יכול להוריד יותר. אבל הפאה מספר שלוש. בסדר? תהיה בריא. רגע, הוא לא בירכת אותו. אבל הוא יחזור בתשובה או לא? יחזור, בטח. מאיפה אתה יודע? צלצל אליו. דבר איתו. צלצל אליו. איפה עכשיו? מה עכשיו? מה? עכשיו מוקדם, מה עכשיו? אין לי את המספר שלו. טוב. מה השם שלו? יוסי בן אלגרה. יוסי או יוסף? יוסף. יוסף בן אלגרה. השם יחזירו בתשובה שלמה וירפאו ברפואה שלמה. מהרה, אמן. אמן. כן, שאלה נוספת. כן, תן לה לגברת. בינתיים אני אברך את אלה שתרמו לבית הכנסת אצלנו בבני ברק שאנחנו בונים מטר רבוע. זמירה בת בתיה מרדה, הצלחה בכל ופרנסה ברווח והצלחה בחינוך הילדים.
ולהצלחת המדבר, לרפואת דוד בן הרב יחיא סירי וכל משפחתו, לרפואת נאור בן דוד סירי וכל משפחתו, לב בן משה, בריאות ואריכות ימים, רפואה שלמה נתנאל בן רחל ובריאות הנפש והגוף, אייל הרצל בן סימי, בריאות אריכות ימים, זיווג הגון והצלחה במשפט, ולעילוי נשמת משה בת ישראל ורוחמיל בת חווה מנוחתם עדן. כן. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול בקשר לספר רבנו יונה, שערי תשובה של רבנו יונה, האם יש איזשהו הסבר יותר מפורט? יש ספרים שיצאו עם באור למטה מאיר עיניים עם ניקוד. תנסי לברר בחנות ספרי קודש מה יש הכי חדש בעניין הזה והכי מורחב בצורה הכי ברורה עם ניקוד. יש גם את הפירוש בניקוד. ניסיתי לקרוא אותו, לא ממש היה קל להבין אותו. נכון, אבל אם לאט לאט קוראים וחוזרים, מבינים. יש כמה פסוקים, יש כמה פסוקים שהם קצת קשים, לא מכירים אותם, אבל אם תפתחי את התנ"ך ותעזרי מקראות גדולות ותסתכלי, תוכלי להבין יותר קצת לאט לאט. אבל בביאור ובפירוש אני מדבר גם מפורט ומפורש הפירוש. אז יותר קל בהרבה מאוד. אבל גם אם לא הבנת כמה חלקים, הבנת 80%, זה מצוין. ואם תקיימי אפילו 50%, את בגן עדן. אבל כמובן לא מה שאסור לוותר עליו, כן? כן. ועוד שאלה, איך מתגברים על מידות רעות? עובדים עליהם, לומדים מוסר על המידות הספציפיות האלה, ויש אורחות צדיקים לדוגמה או ספרות. אבל החיים לא בדיוק... החיים מתאימים בדיוק למידות. למה? משום שהחיים מתנגדים למידות. כאילו אם אתה רוצה לעבוד על מידה מסוימת, אבל מה שיש בחיים זה לא בדיוק... זה מה שאמרתי עכשיו. זה בדיוק מה שצריך. שהעולם מתנגד למידות וככה עולים. לדוגמה, את גרה בקומה שלישית, את רוצה לעלות לבית. מה היה הדבר הכי קל? ללכת ישר ולהיכנס. אבל מה לעשות שזה קומה שלישית? אז יש מדרגות שמפריעות לך, והן מתנגדות לזה שתלכי ישר ותיכנסי. אבל ככל שאת עולה, אמנם את מתעייפת וזה קשה יותר, אבל בסוף תגיעי לקומה שצריכה להגיע. ככה בחיים. צריך לעלות, לעלות, לעלות. יש התנגדות. כל שלב, כל מדרגה זה התנגדות. אבל בסוף מגיעים לקומה שצריכים להגיע. וזה טוב שזה מתנגד, כי אם יהיה לך מקום שלא תהיה מדרגה, תפלי. חייבת להיות מדרגה. זה קשה. אבל מה לעשות? מי שבא... אבל יש הרבה מידות לאדם, זה לא רק מידה אחת. נכון, ואז מה הבעיה? אבל להתגבר על כל המידות. תתחילי עם אחת, תעבדי על אחת. אם תצליחי באחת... זה לא מצליח. כי את לא מתאמצת במסירות נפש. לדוגמה, עד היום היה בריא 100%. פתאום הודיעו לו שהוא חולה סוכרת. ואמרו לו, אסור לך לאכול כך וכך וכך וכך. ואתה צריך להקפיד כך וכך וכך. אתה צריך לקחת תרופות כך וכך. ואתה צריך לעשות ספורט כך וכך. ואתה צריך לרדת במשקל כך וכך. ואם תעשה כך וכך, אז יהיה כך וכך. נו, עכשיו אומר, מה אתה, השתגעת? מה זה הדברים האלה? אני אדם בריא. אז מה אם יצא לך תוצאה כזאת? אומר לו, אדוני, אם אתה לא תמשיך כמו שאני אומר לך, יהיה לך בעיה ואני לא רוצה אפילו לפרט. אז פתאום מסכת חייו של האדם משתנה מן הקצה לקצה, הוא כבר לא יכול לאכול כל מה שהוא רצה, הוא לא יכול לנוח כמה שהוא רוצה, הוא צריך להתייגע ולהתאמץ, ומתחיל מסכת עכשיו חדשה של תיקון הבריאות. לתקן מידות זה בדיוק אותו דבר, כי להפסיק לאכול משהו עמים זה תיקון המידות, זה תיקון מידת התאווה.
אז הנה. גם עישון זה תאווה ואנשים קשה להם להפסיק. לישון? עישון. עישון זה טיפשות. זה לא תאווה. זה גאווה. אבל זה ממכר. זה ממכר, הרבה דברים ממכרים. אבל זה טיפשות. היום קופסת סיגריות עולה 33 שקלים. אז את אומרת, בן אדם, 1,000 שקל בחודש, הוא זורק לפח. שורף באוויר, בעשן. כל יום קופסת סיגריות, הוא יכול לקנות ספר תורה. הוא יכול לעשות ספרייה בשנה, 365 ספרים. הוא יכול לקנות בגדים לילדים. הוא יכול לקנות כל חודש לאישה תכשיט. יהיה לו שלום בית, ויהיה לו דברים, והוא לוקח את הכסף של המשפחה ושורף אותו בעשן. ומשחיר את הריאות, ומסכן את עצמו בסרטן הריאות. זה טיפשות. זה לא תאווה. זה כמו אחד שותה מג'ורה. והוא אומר, אני אוהב את זה. או כמו אלה שעולים לשאוף גז של מזגנים. יש כאלה הולכים תחנות דלק להריח. כן, שאלה נוספת. תודה רבה, כבוד הרב. בהצלחה. יהודי שתרם עכשיו 4,000 שקלים מניה למטר רבוע בבית מקדש מעט שאנחנו בונים בבני ברק של קהילות פז הראשון בעולם. עידן בן רפאלה, זיווג הגון, מהרה, מהרה. זכה. כן. שאלה נוספת שם. או, ידידנו איתן, במקום שתהיה אצלנו בבית כנסת אתה פה? ערב טוב הרב, מה שלומך? ערב טוב, זה היהודי שבהתנדבות עושה אצלנו את המסגנים. אשריך. תודה רבה רב. אני פה רציתי לבקש ממך עזרה בברכה שאני אהיה זריז יותר, שאני צריך לקום בבוקר, מידת העצלנות. צריך לשפר אותה. איתן בן? איתן בן חנה. חנה, השם יזכה אותך לקום מוקדם בבוקר, ושלא תוכל לישון אחרי 4 בלילה. אמן. ושיתושים יבואו עליך. אמן. ושאתה בכל מקרה תקום. ושיהיה אמן. לך כוח במשך כל היום. אמן. תודה רבה רב. תשאיר את החלון פתוח. בסוף התוכל. כן. אבל זה יפה, זה פעם ראשונה דרישה כזאת לקום מוקדם. עוד שאלה, בינתיים נתנו לי פה לברך עוד משהו. הערב לעילוי נשמת שרה בת חווה, גבריאל בן רחל, חנה בת רוחמה, נינה בת אמיל, לרפואת ליאן חיה בת סילבי, רבי דוד בן חנה ונועם בן דפנה. רפואה שלמה למשה בן שרה, אורלי בת לובה, דניאל בן איזו, דוד בן שרה וזיווג הגון רוני, יהודה בן שרה ויצחק בן אסתר. אני מזמין אתכם בעזרת השם לבוא בעוד תקופה קצרה לראות מה זה בית כנסת לתפארה. בית מקדש מעט בבני ברק, יא חביבי, 320 מטר רבוע, 100 פעמים לב. יש שם לפחות 100 מתנדבים עם לב שבאים לבנות את הבית כנסת בהתנדבות ללא שום תמורה כבר חודשיים ימים. לא יאומן כי סופר. רק יהודים בונים ורק בהתנדבות. ו24 שעות עובדים שם. אין הפסקה. כל הזמן. מה שצריך לקחת שנים, אתם יודעים, יש בתי כנסת, דוגמה בבאר שבע, יש איזה רב אחד, לצן, שאצלו כתוב שם מבחוץ, כאן יבנה בית כנסת כבר 6 שנים. לוקחים כספים מאנשים, כספים, וכאן ייבנה, וממשיכים הלאה.
כן, שאלה נוספת. בבקשה. שלום כבוד הרב. רציתי רק לציין, תהיתי בלשוני לצן ובחיין. כן. רציתי לשאול אותך שאלה. אני כל הזמן בהרצאות שלך, אני תמיד רואה מלא אנשים, היום אני רואה ריק. לא, שמת לב כנראה מה שאמרתי פעמיים באמצע ההרצאה. שלחו אס-אמסים לאנשים להגיד שהתבטלה אנשי ש"ס. ככה הם עושים בכל מקום בארץ. הם לא רוצים לחיות הרבה, אתה מבין? הם סבעו כבר, הם באופוזיציה, אז ממילא אין להם טעם לחיות. כן, אבל זה לא לפגוע בך, זה לפגוע בתורה, לא? נכון, בגלל זה אמרתי, קצרו את ימיהם. כי מי שלא רוצה שיאריכו ימיו, מקצרים ימיו. אפילו עוברים במעי אימן, מקללים אותם. אתה בהלם, אה? כן, בהלם. כל הזמן רואים מלא, היום אני רואה ריק. אתה רואה? פעם הקודמת אני זוכר, היה מפוצץ, לא היה מקום, אנשים עמדו בצדדים. לא נורא, זה יחזור. כשיבינו מי זה אנשי השקר, אז זה יחזור. כן. מתי שמעתם אנשי ש"ס פה נותנים דרשות של מוסר ומחזקים ופה ושם? חוץ מלבוא בבחירות ולהגיד תבחרו בנו, ואחרי זה חקירות ומשפטים בלדעום, כל יום רק מגלים עוד שחיתות ועוד שחיתות, עוד קומבינות ועוד קומבינות. לא יאומן כי יסופר. כן, שאלה נוספת. תן לו. כבוד הרב, אני רוצה ברכה, לא שאלה. סגי בן אלין לחזרה בתשובה ו... סגי בן אלין, תשובה שלמה מהרה. וזיווג אגון, ואם אתה יכול לברך את הרב איתן... בזיווג אגון. ודברך את הרב איתן פורטל. איתן פורטל מנעריה. הרב איתן פורטל מנעריה. כן. רפואה שלמה. אמן. תהיה בריא. גם... עוד שאלה? תן לו. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. אין לי שאלה, יש לי בקשה לברכה, אם הרב יכול לברך. בבקשה. קודם כל תודה לרב שהגעת לעכו, ואני משתדל להתייצב בכל ההרצאה שלך, וחיזקת מאוד את אשתי ואותי בתקופה האחרונה. בירכת אותנו גם לבן זכר, באותה שנה זכינו לבת. באותה השנה, ואני מבקש בשמי, בשם של אשתי, לברכה לבן זכר. אם הרב יכול לברך. השם יזכה את. שי שמעון בן גילה. שי שמעון בן גילה. ואשתי יונית בת יפה. ימית בת יפה. יונית. יונית. יונית בת יפה. לבן זכר. לזרע חי וקיים, בן זכר מהרה. אמן. תודה רב. כן, אז אנחנו נודה לכם על זה שאתם התאספתם פה. ברוכים תהיו, תדעו את האמת, תדבקו בה ותתרחקו מאנשי השקר ומן הנחשים העוקצים והמקישים.